זאת שוב עדנה מיץ, הבטחתי לספר לכם איזה כלים אנחנו צריכים בשביל השבוע הזה של הניקוי. אז יש לנו כאן את הבלנדר שהוא ויטמיקס, שהוא בעצם הקינג, הוא הכי חזק שיש בשוק. זה כדי לעשות צ'קים, להכין צ'קים וכל מיני דברים כאלה. אבל אם אין לכם את הוויטמיקס, בלנדר ביתי רגיל גם כן יצלח לזה, למשל בלנדר כזה, הוא גם כן טוב. הדבר השני שאנחנו נשתמש בו זה מכונת מיצים. מכונת מיצים מסוג של 500 וואט ומעלה היא הכי טובה, בגלל שגם היא יותר חזקה וגם פתח ההזנה יותר גדול, לא צריך לחתוך פירות וירקות, אפשר להכניס בצ'יק צ'אק לגמור את כל ההכנה של המיץ. דבר אחרון זה מעבד מזון, שאפשר בעזרתו להכין סלטים עם דיסקיות של גירוד, או לטחון ולערבל דברים ביחד. אז אלה שלושת הכלים העיקריים שאנחנו נשתמש בהם במשך השבוע, ואם אין לנו את המעבד מזון אפשר אולי לעזר בפומפייה רגילה, אבל בינתיים אלה שלושת הכלים שהם הכי נחוצים במטבח. אז נצא לדרך.